תראה כמה קנינו עוד? כמה זה היה? 400 ומשהו כבר. מה? לא? מה? עכשיו שקנינו למסיבת המשקיעים. 460. נו. עכשיו כמה קשה. כמה? כולם ינפצו את המסיבה? כן. לא, יש לו חינה, אתה יודע. כן, אבל משהו קטן. כן, כי הוא לא היה מוכן. אתה יודע, לא צריך מספרים משהו. אבל הבעיה היא שהיא, כאילו, באה לאמא שלה מרוקאית, אני חושבת. אז הם כאילו... אבא שלנו. הלכו לקרוא אותו. אם כן, אז תודה טובה שהוא עושה. בסדר, לא צריך להשתגע. תחשב, מונמי. אתם הולכים לשבת חתן של ערן? ברירה? יש לנו ברירה, אני נורא לא רוצה שישי שבת, אבל אבא שלך, כמו שאני מכירה אותו, נורא לא אתה לא יכול טיפה להתחשב, לעשות יום חמישי משהו, לשלב את זה, לאחר אמצע שבוע, סוף שבוע, אין, היא לא מחשבת את אף אחד. למה לבן הפעם היא חשבה במישהו? טוק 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 תתנצל, תגיד שאתה לא יכול לבוא, ושלום על ישראל, מה קרה? כמה התחזים כל העולם יש לשבת חתן, זה סתם. תראה, גם אלון לא יהיה, אז אתה יכול בשקט או לבוא. למה אלון לא יהיה? כי הוא נוסע אחרי החתונה. בסדר, מה זה קשור אבל? נוסע יום אחרי החתונה. מה, יש לו ברירה? יש לו חוזה, לא? מה, לא נהיה אצלנו? לא היה.